יותר מ-10 שנים ישראל ניסתה להגיע לעסקה הזו. ביטחון הצפון יחוזק, אסדת קריש תפעל ותפיק גז, הכסף ייכנס לקופת המדינה והעצמאות האנרגטית שלנו מובטחת. זו עסקה שמחזקת את הביטחון הישראלי ואת הכלכלה הישראלית. אין לנו התנגדות לפיתוח מאגר גז לבנוני נוסף שממנו נקבל כמובן את התמלוגים המגיעים לנו. מאגר כזה יחליש את התלות הלבנונית באיראן, ירסן את חיזבאללה ויביא ליציבות אזורית. את המאבק במחלת סרטן השד, מודעות יחצה עד הראשון במאבק הזה במשרד ראש הממשלה.